שלום לכם חברים יקרים, כאן איתכם ויטבוק פודקאסט, ואנחנו בסרטון נוסף, פודקאסט נוסף, שבו אני אבוא ואדבר איתכם על משמעות מאוד רצינית בערוץ שלי ובכללית בערוץ הפודקאסט הזה. השאלה האמיתית היא, למה אנחנו מדברים פודקאסט? למה אני מדבר פודקאסט? למה קוראים לערוץ ככה? למה המשמעות שלו היא כזאת? מהי המשמעות שלו? וכל מיני שאלות שבאות ויכולות לרוץ לכם בראש. באותה רגעים שאתם רואים את הסרטונים. מאוד חשוב לי לבוא ולהבהיר. הפודקאסט הזה, בהרבה מאוד מהמקרים גם אצלי, אני לא מכין אותו מראש. מה הכוונה? אין לי שאלות מראש. אין לי תכנים שיכולים לבוא ובאמת לעזור לי, כי אני לא חושב שזאת היא הדרך האמיתית. אני מבין, אני יושב מול המצלמה, אין באמת אדם שעכשיו יבוא וישמע אותי. אין, אין דבר כזה, אין את השיח הדו-שיח הזה, אין את זה. שיח שלי איתכם, אפילו בצורה לא ארוכה, מפני שאין לי כרגע מחשב שיוכל לבוא ולהכיל ולערוך את מה שאני רוצה, אז זה לבינתיים. אני אמקד את זה, ואני אנסה לבוא ולתת מענה למספר שאלות שאני חושב, שיכולים לבוא ולסדר לנו את כל העניינים בראש, ובסופו של יום, לתת לנו ביחד, בין אם זה אני בתור יוצר התוכן, ואתם הצופים, ראייה נוספת, ובעצם איחוד מסוים. כלומר, אמנם הוא לא באמת איחוד תחילה פיזי, אלא מחשבתי, ואני חושב שזה משהו שגם אם הוא לא בהיקף הפיזי, יש לו חשיבות עצומה כיום. אז אני אבוא ואתחיל עם השאלה הראשונה. למה אנחנו מדברים פודקאסט? העניין הוא כזה, כשאני שואל את השאלה הזאת, אני מתכוון בעצם ללמה אני בחרתי את השם של הערוץ, מה המטרה שלו, ובעצם למה אני עדיין ממשיך איתו. זה שלושה שאלות, כן, שלושה שאלות, שאני בא ומתעסק בהן פשוט, כשאני בא ועונה על השאלה הזאת. אז למה אני באתי וקראתי ערוץ הזה ככה? האמת, כשפתחתי את הערוץ, היה לי את השותף שקוראים לו נועם. נועם הוא החבר הכי טוב שלי עד עכשיו. בן אדם מאוד חכם, מאוד, מאוד משכיל לגיל שלו, יש לו הרבה מאוד כישרון טבעי, שאני רואה, רואה את זה דרכו בצורה מאוד ברורה. הוא בן אדם מאוד חכם. במיוחד במקצועות הריאליים, הוא פשוט פצץ, הוא ברמה גבוהה מאוד. הוא יכול לבוא ולהגיע לאוניפיאדה במתמטיקה, אם הוא באמת היה רוצה. עכשיו, כשאני באתי ויצרתי איתו את הערוץ הזה, זה אני, אני, אני באמת, ש... אם להגיד לכם את האמת, לא אין לי זיכרון ממש ברור לגבי האירוע הספציפי שבא ואמר כזה, אוקיי, אנחנו יוצרים את זה. אני יכול לתאר את זה ככה, אבל, וזה בערך מה שהיה. אמרנו אחד עם השני כזה, טוב, אני מגניב, אני כזה אומר לנועם. אתה יודע, יהיה מגניב אם אנחנו פשוט נעלה סרטונים ביחד ליוטיוב, אתה יודע, סתם בשביל לבוא ולדבר את זה, לעשות את זה, זהו. והוא התחיל לבוא ולראות פודקאסטים, הוא התחיל לראות פודקאסט של מפתח גוף כאוהב, מפתחי גוף, ואני מן סתם באתי ושמעתי פודקאסטים שונים, ומשונים גם, בהרבה מאוד תחומים, תחומים שונים, בין אם זה ג'ו רוגן, התחלתי גם לשמוע באותה תקופה את לקס פרידמן, פריס, הרבה מאוד פודקאסטים שבאו ופתחו לי את העיניים ואמרו לי, זה אפשרי מה שאתה רוצה לבוא לא ולעשות. ועצם העובדה שגיליתי שזה אפשרי, נתתי לעצמי את האינדיקציה של, היי, אתה יכול לבוא לא ולעשות את זה. אז ביחד פשוט באנו ואמרנו כזה, טוב, בוא נצלם את הפרק הראשון. זה היה בדצמבר, לא הייתה דחיפה מסוימת שלי או של נועם, פשוט אמרנו, בוא נעשה את זה. אני באמת שגם לא זוכר את המומנט הזה של האוריקה הזאת. לא נראה לי שגם היה את זה. פשוט משהו שקרה בטבעיות, ופשוט התחלנו לבוא ולעשות את זה. חייב לתת קרדיט עצום לנועם. בלעדיו, לא הייתי בא ויכול להמשיך להעלות את הסרטונים, כי לא היה לי את האי-קביעיות הזאת. ואני אתן טיפ לגבי זה ממש תכף. אני אבוא ואגיד שקראנו לערוץ הזה ככה, כי בעצם אנחנו. ככה זה היה בהתחלה, אחרי זה שינינו את המשמעות של זה. אנחנו. אני ונועם מדברים פודקאסט, פשוט מדברים בנושאי פודקאסט. מדברים בעצם על הרבה מאוד נושאים שונים בעזרת פלטפורמת הפודקאסט, שזה מאוד פשוט להבנה, אבל אני אחרי זה שינ, שיניתי את זה. בגלל שנועם בא ועזב את הערוץ, באתי והסתכלתי ואמרתי כזה, אוקיי, אני לא רוצה לבוא ולשנות את השם של הערוץ, אני לא חושב שזה חכם לבוא ולעשות. ושיניתי אותו. עכשיו, כששיניתי אותו ודיברתי על אנחנו מדברים פודקאסט, זה דיבר על העובדה של אנחנו, אני והמרואיין ומראיין בעצם, עומדים בשיח בסופו של יום מסוים, בלי ידיעה אם אנחנו נמצא עם הבנה מסוימת, תובנה מסוימת, שונה ומיוחדת אחד עם השני. הצופה, אני די בטוח שאמור לצאת, אבל אנחנו פחות, כשאנחנו נכנסים לשיח הזה, מנסים לבוא ולהיות כמה שיותר עם ראש פתוח, וכשאנחנו באים ויוצאים עם זה, אני פשוט אומר כזה, אוקיי, לי יש את הדעה שלי, לך יש את הדעה שלך, בוא נדבר על זה, ובהרבה מאוד מהמקרים אני מעדיף גם לשמוע. אז אנחנו, אני והמרואיין, בעצם מדברים עם פודקאסט, שזה די פשוט, מדברים בעזרת פלטפורמות הפודקאסט, שזה די נכון, כאילו, אין לי משהו לבוא ולהוסיף לגבי זה. עכשיו, מבחינת המסר עצמו של הערוץ, אני אבוא ואגיד שמאוד חשוב לי לבוא ולהבהיר דבר כזה. אתה עשיתי את הפודקאסט הזה עם נועם, אותו משהו שיותר חובבני, יותר פשוט כזה לבוא ולעשות את זה ולהעלות את זה. נועם בסופו של יום לא ראה את זה בצורה שאני ראיתי אותה. הוא לא ראה את זה באותה צורה. פשוט אמר כזה, Um, משה, שאני עושה את זה בשביל החוויה, בשביל הכיף, בשביל, בשביל לעשות איתך את זה. Um, בין אם זה בקטן לראיין אנשים, וואו, מגניב, הסגנו אורחים כאלה וכאלה. Um, ראינו אנשים בתגובות שבאו והגיבו, תדע אחי, הם דברים כאלה זה באמת ריגש, אבל זה לא מה שאני רוצה לעשות. יש לי דברים יותר חשובים לעשות, מה מעדיף אני להשקיע בלימודים, um, ואם להגיד את האמת, אני מאוד הבנתי אותו. כי לי הייתה ראייה מאוד שונה. אני רציתי שהפודקאסט הזה, בסופו של יום, יראה אפשרות, יראה חירות, יראה ביטוי מסוים, דברים שמאוד חסרים כרגע בעולם שלנו. למה אתם חסרים, או למה הם חסרים, אתם שואלים? הקטע הוא כזה, כשאנחנו נבוא ונסתכל עכשיו על העולם של היום, העולם מאוד מבולבל, העולם לא יודע לאן הוא מתקדם. תדמיינו את זה שאנחנו עכשיו בשימוש טכנולוגי. שבא ומקדם אותנו בצעדים ענקיים. בעבר, יכולת לבוא ולהעביר סיפור מסוים בלי שהוא יבוא וכל כך ישתנה. בתור מסורת, דוגמה, אם זה הסיפורי התנ״ך, זה פשוט מסורת לבוא ולהעביר את זה מדור לדור. שמעתי שסתם דוגמה, אדם הוא ככה וככה וככה וחי אה, ש מספר שנים מסוים ונתן 80 שנה לדוד, סתם דוגמה, אוקיי, שמעתי את זה מאבא שלי, סתם. סתם אני זורק. אוקיי, okay, שמעתי את זה מאבא שלי. אז אני אבוא ואמשיך את זה יאללה. אבל בין אם זה במהפכת הדפוס של גוטנברג, לפני הרבה מאוד זמן, ובין אם זה במיוחד עכשיו בעידן הטכנולוגי, אנחנו מאבדים את זה. לקח לנו הרבה מאוד זמן מבחינה אבולוציונית לבוא ולהתאקלם לסיטואציות מסוימות, בגלל שהחזק הוא זה ששורד. וזה זה נכון להרבה מאוד מהסיטואציות מה הביולוגיות. ו... אנחנו מתקדמים כל כך מהר, מנסים לבוא ולעשות אדפטציה. קשה לנו לבוא ולעשות אותה. כי בין אם זה הורמונים, בין אם זה אה, דברים מסורתנים שעוברים דרכנו, אנחנו הרבה מאוד מהדברים, אנחנו לא עושים אותם נכון. כי איבדנו את זה, איבדנו את זה בדרך, איבדנו את הגישה בדרך, וזה הרבה מאוד קשה לבוא ולשחזר את זה. אז בסופו של יום, אני מנסה לבוא ולהנגיש לנו, הצופים, לנו, לאנשים הפשוטים, לנו, לכל בן אדם ואדם שרוצה לבוא ולהרגיש ולראות ולשמוע ולהבין ולהשכיל בשיח פשוט וקל שהוא מאוד זורם, הבנות מסוימות, הבנות מסוימות ושאלות מסוימות, לבוא ולהרגיש את זה. בסופו של יום גם לבוא ולהילחם על מה שאנחנו מרגישים שנכון לבוא ולהילחם עליו, בין אם זה, סתם דוגמא, נזרוק נושא, עניין הטרנסג'נדרים כרגע בעולם, האם זה דבר בהכרח צודק שאדם יכול לבוא ולקום מחר בבוקר ולהגיד שהוא בן וזה בסדר, זה לגיטימי? כי הרי אם אני אגיד מחר שאני כלב, האם זה בסדר, האם זה לגיטימי? <אם> בהרבה מאוד מהמקרים פשוט להילחם על הצדק. וזה מאוד קשה כי אין משהו שיכול להבטיח אותנו ברגעים אלו. הרבה מאוד אנשים מנסים לבטל את כוחו של אדם. כוחו של אדם לבוא ולדבר, כוחו של אדם לבוא ולהתבטא. אומרים תמיד חירות, אבל מפנים אלינו. לא חירות, אין לנו את החירות ברגע זה. מרגישים שיש אותה. אנחנו כמובן בעידן מאוד, אבל מאוד, שהוא לא בעייתי מבחינה היסטורית. כלומר, אין כל כך הרבה מקרי אלימות, אבל אנחנו כן נאבד את עצמנו בצורה מאוד חזקה. עוד כמה רגעים. במידה ואנחנו לא נבין מה הולך פה. וצריך אנשים שיבואו ויעשו את זה. ואני רוצה לבוא ולעשות את זה, כי אני מרגיש שהמשימה שלי על היקום הזה היא לבוא וכמה שיותר להילחם על זה. אתם יודעים, אנחנו בתור בני אדם נולדים לעולם שאנחנו לא יודעים מה המשמעות שלו. אני גם לא יודע מה המשמעות של העולם הזה, אבל מניח שעל פי החוויות שחוויתי, על פי ההרגשות שאני קיבלתי ועל פי הרצונות ש... אני מאבד אותם לרגע זה, הרגשה שלי לבוא ולהילחם היא הרגשה הנכונה לדעתי. ובין אם זה לבוא ועכשיו, ליצור קהילה שתבוא ותדבר על נושאים מסוימים, תאבד אותם, תבוא ותעלה, תנסה לעשות שיח בריא ופורה. בסופו של יום, אפילו אם יש ניגוד מוחלט משני הצדדים לבוא ולהבין מה העניינים, עניינים להשכיל, האם מדובר פה בעובדות, או ב... פשוט פייק ניוז. זה חשוב לבוא ולהבין את זה, במיוחד בעידן הזה שאנחנו פה חיים עם הרבה מאוד ידע, שהוא הרבה מאוד מהמקרים לא מסונן טוב. אנחנו צריכים לבוא ולהבהיר את זה. ובסופו של יום, מה שמניע אותי לבוא ולהעלות את כל התכנים הללו פה, זה הרצון המלא שלי לבוא ולהגשים את עצמי בצורה הכי אמיתית שיש, באמונה שלמה. שאני אבוא ואתן מעצמי את המקסימום בפרקטיקה, ללא סרטוני פודקאסט עם אנשים, לבוא ולדבר איתם על עניינים, להבין את העולם יותר. לא, ובסופו של יום אנחנו כולנו לא יודעים הכל בעולם הזה. גם הרבה מאוד מהמקרים אנחנו לא צריכים לבוא ולדעת את העולם בצורה מאוד ברורה, אבל להנגיש את עצמנו להרבה יותר סיטואציות, וככה אנחנו יכולים לבוא ולהבין מי אנחנו יותר. כל פודקאסט שאנחנו שומעים זה בעצם עוד פודקאסט שבא ומפסל לנו את האישיות. כי הרי אני עכשיו, סתם דוגמה, שומע את משה פייגלין, אומר לעצמי, אוקיי, okay, רעיון הציונות הוא מאוד מעניין אותי. Um, הרעיון הקפיטליסטי מאוד מעניין אותי, אוקיי, okay, בסדר, אני, אני מאוד אוהב לשמוע את זה. Um, ובין אם זה, סתם דוגמה, סתם דוגמה, מוסי רז, בין אם זה שהוא בא ומדבר על, הפלס, על פלסטין, הוא מדבר על הצד השני, על הצד הנגדי. על הצד הזה שלא מתייחסים אליו, ואנחנו שומעים את העניינים, ואנחנו כזה אומרים, אוקיי, מוסי רז, אוקיי, אני מבין מה אתה אומר בקטע הספציפי הזה, מאוד מעניין אותי מה שאתה אומר, ואני בהחלט אבוא ואקח את זה לתשומת ליבי. כל העניינים האלה בונים לנו את האישיות, בונים לנו את האופי, ואני אשמח שתבואו ותפיץ את העניין הזה. כי הרי הניסיון הוא בא ויוצר לנו את האישיות, את החוויות, את ההרגשות. ואם אנחנו יכולים לבוא ולחוות אותן, בסרטון פשוט, שאנחנו יכולים לשים אותו ברקע, בזמן שאנחנו מטאטאים, בזמן שאנחנו מנקים את החדר, בזמן שאנחנו מסדרים חולצות, אנחנו יכולים לבוא ולהיות כל כך מתקדמים, לא רק פרודקטיבית, אלא גם מחשבתית. חושב אני שזה דבר מאוד חשוב בסופו של יום. אז לדעתי אני עניתי על השלושה שאלות האלה. יש הרבה מאוד דברים שאני לא אדבר עליהם מבחינת המניעים שלי לכרגע. כי הם פחות מיניים אגואיסטים, אלא הם יותר מיניים אישיים פרטניים, שבהזדמנות אני יבוא ויחשוף אותנו. הם... מעדיף לא לבוא ולהוציא אותן עכשיו. רוצה להשתמש בהם ככוח, לבוא ולהניע אותי. וכשאני שוחרר אותן לעולם, לבוא ולהקרין את זה יותר, ולהשתמש בזה בתור דחף מסוים. אז כן, זה, זה שלושת הנושאים. בסופו של יום גם אני רוצה לבוא ולהתעסק על... שני דברים מרכזיים. מי אני? <laughs> שאלה מאוד מעניינת. אני אבוא ואענה עליה בצורה כזאת. שם שלי זה משה. אני נער מהדרום, בן 18. חגגתי יום הולדת לפני כמספר ימים. אם אתם רוצים לדברו, תרשמו לי מזל טוב בתגובות, אם זה יהיה רלוונטי. אני אבוא ואגיד שהתחביבים שלי מתעסקים סביב העניין של ספורט. אני מאוד אוהב ספורט בצורה אובססיבית. תבוא ותשים אותי בחדר רק עם ספורט, אני פשוט יבוא ואתענג מזה, מהסיבה הפשוטה שספורט מדליק אצלי את הצ'קרות, <laughs> <laughs> אין, אין לי ביטוי אחר לבוא ולהסביר אותו בצורה אחרת. זה פשוט איך שזה, בין אם זה איגוף, בין אם זה MMA, בין אם זה כדורגל, בין אם זה כדורסל, הרבה מאוד מענפי הספורט משפיעים עליי, ומשפיעים עליהם, כן. אז uh, זה תחביב ראשון, אני אוהב ממש להתאמן, uh, אני אוהב לבוא ולשמוע פודקאסטים בצורה מאוד, מאוד רחבה. אני אוהב לבוא ולקרוא גם ספרים, דוגמה, רווח סוף, כמה ספרים מאלה שאני קורא עכשיו, uh, אני לא יודע אם אתם יכולים לבוא ולראות, uh, הספר הראשון שאני קורא, טוב, אני רואה בקטנה מה... Uh, לא, בעצם לא משנה. רציתי לבוא ולהוריד את הריקה, אבל אמרתי כי לא משנה. הספר הראשון שאני הולך לבוא ולקרוא אותו, מה חודש, חודשיים הקרובים, זה הולך להיות הספר של אלברט קאמו. הספר קוראים לו בעצם Selected Essays and Notebooks, שזה בעצם המבחר של כתירות החיבור שלו ומחברות שלו. אלברט קאמו היה פילוסוף צרפתי, וממש מעניין. אני ממש מתחבר אליו, לפי הגישה שלו, ואני ממש אוהב פילוסופיה, אני הרבה אחשוף את זה ככה, זה גם תכלית מאוד גדול שלי. הספר השני שלי זה היטלר, אני לא יודע אם אתם יכולים לבוא ולראות. כן, היטלר, של איאן קראשו. אני מקווה שאני מבטא את השם שלו נכון. בעצם זה מדבר על ספר מאוד גדול, כפי שאתם רואים. <laughs> הוא מדבר בעצם בין השנים 1889 עד 1936, בעצם כמה שנים לפני תחילת מלחמת העולם השנייה, הדיבור בעצם על היטלר, מי הוא, הרחבה מאוד יתרה על דמותו, אני מניח שגם זה מתעסק בשאלה של מה נהיה אותו לבוא ובסופו של דבר להכחיד שישה מיליון יהודים מהפני העולם הזה. אז עוד, עוד נושא, אני מאוד אוהב גם יצירות ספרותיות, אז החטא ועונשו, קראתי מספר ספרים, פחות ספרותיים, כמו ארבעת ההסכמות, האלכימאי, דברים מאוד מעניינים. חד וענשו זה עוד משהו שאני רוצה לבוא ולקרוא. אני מאוד רוצה להתעניין בכל מה שקשור בכל לאום, הסופר הכי טוב, ולא, ולהבין מי זה, מה זה, ולקחת לעצמי מיזוג של... הבנה מסוימת, תובנה מסוימת מכל דמות, אני חושב שזה מאוד חשוב. הספר הבא שאני הולך לקרוא, 100%, זה הולך להיות הספר בלינק. אני מקווה שאתם רואים בלינק של מלקום גלדוול. מלקום גלדוול הוא בעצם עיתונאי קנדי שמדבר על הרבה מאוד נושאים רחבים. פה הוא מדבר על עניין של כוח המחשבה בלי לחשוב. ספר מאוד מעניין, אני מאוד אוהב את מלקום גלדוול. בכללי עכשיו אני קורא את הספר של... Outliner, outliner, Outliers של מלקום גלדוול, שזה מדבר בעצם על אירועים שהם בהרבה מאוד מהמקרים מיוחדים, לא שגרתיים, שאנחנו יכולים אבל ללמוד מהם, והספר, ויש עוד הרבה מאוד ספרים, פשוט אני אראה לכם מספר מהם, והספר האחרון שאני יכול לבוא ונראה לי להשתמש בו בחודש-חודשיים הקרובים זה יובל נוח הררי. להבין פשוט את ההיסטוריה האנושית. אני מאוד אוהב ביולוגיה, אני חושב שביולוגיה זה דבר שיכול מאוד לסייע כאילו, להתפתחות האנושית. בהבנה הבסיסית של בני אדם, אני חושב שזה מקצוע שהוא מאוד, אבל מאוד חשוב בזמן שלנו כרגע, כאשר הטכנולוגיה היותר מודרנית מתפתחת, הביולוגיה המודרנית לא גדלה ולא מתפתחת, ההבנה הבסיסית של איך אני מניע את עצמי, הוא לוקה וחסר, לדעתי. כמובן שיש הרבה מאוד מאמרים, יש הרבה מאוד דברים שיכולים לבוא ולעזור. דוגמה, אני גיליתי משהו שאני אבוא ואשדר לכם ואגיד לכם. עם עניין עודו פעמים, בעצם, כשאתם, יש משהו שאתם לא בהכרח אוהבים לעשות, תקשרו אותו למשהו שאתם כן אוהבים, ותגידו שאתם בדרך הנכונה. סתם דוגמה, אני עכשיו בא ורוצה לקרוא את הספר בלינק, אני אומר לעצמי, אוקיי, okay, uh, אני אקרא 20 דקות שלו, ואנסה לבוא ולקשר את זה עם משחק 15 דקות. מאחר מכן הוא ממשיך בסייקל הזה, מכריח את עצמי לבוא ולעשות את זה. זה אומר, אני בדרך הנכונה. להפעיל את הדופמינים ופשוט לבוא וללמוד כמה שיותר. והנושא הבא, uh, וזה הולך להיות חלק ראשון של פודקאסט מהסגנונות האלה, מהסגנון הזה של למה אנחנו מדברים פודקאסט בעצם ההבנה הבסיסית של מי הוא הדמות מאחורי המצלמה. מי הוא הדמות שבא ומדבר, ובהרבה מאוד מהמקרים מבלבל בשכל, <laughs> וזה אני. אז, נושא האחרון הוא בעצם, מה בדיוק מעניין אותי בפודקאסטים? העניין הוא כזה, דבר ראשון, זה, זה מתחלק לשני היבטים גדולים. דבר ראשון, בהרבה מאוד מהדברים בעולם, וזה גם קשר לספר שנקרא Outlayers, זה שאני קורא עכשיו. זה מדבר בעצם על הבנה בסיסית של אתה נולד לתקופה מסוימת, שהיא מאוד מאוד מתפתחת ויש לה הרבה מאוד הזדמנויות, שככל הנראה לא יחזרו לעצמן להרבה מאוד זמן. כמו עידן הקריפטו ב-2014, 2017, אפילו לפני שנתיים, דן הקריפטו, אם היית שמה, היית מרוויח הרבה מאוד כסף. גם עכשיו אתה יכול לבוא ולהרוויח, אבל ככל הנראה זה מכניס את עצמך לרגולציה מסוימת עם הזמן, אה, כי זה יותר מדי פשוט מה שהולך. בין אם זה האמנה הבסיסית של פודקאסטים, אם נגיד היינו עכשיו מתחילים פודקאסט ב-2007, אני די בטוח שהייתי, כאילו, מי שהיה מתחיל את זה, היה מקבל פשוט... הקהל עצום, כי הוא בעצם פתח נישה. או היה בין הראשונים בנישה הזאת, וקודם מהעיקרון הזה, first movie is advantage, למי שלא מכיר, הוא יכול לבוא ולקרוא על זה. אז ברמת העיקרון פשוט זה אומר שאני אבוא ואתן אפילו דוגמה מהספר שלי, שאני עכשיו קורא אותו, אז ברשותכם אני אבוא ואבטח את זה אפילו בעמודים הספציפיים האלה שדיברתי עליהם. אז שנייה, שנייה דקה. הנה, אני ממש קורא ולפתוח את זה. ברמת העקרון זה אומר פשוט, אם אתה בא ונולד בזמן מסוים, זמן מאוד אבל מאוד ספציפי, כמו בדוגמה, סטיב ג'ובס שנולד ב-1955, ועוד הרבה מאוד אנשים בעידן הטק שבאו ונולדו סביב הזמן הזה, בעצם ניתן יבוא ולראות שהם כביכול היו הפרסט מוברס, בגלל שהם היו הפרסט מוברס, הם יכלו לבוא וליצרות תחומי המשחק, הם היו העשירים ביותר, והם היו אלו שהניעו את רוב הדברים בהרבה מאוד מהמקרים. אז פשוט אני אומר שמאוד חשוב לבוא ולהבין ש... הנה, מצאתי את זה. מאוד חשוב לבוא ולהבין שהזמן הוא מאוד חשוב. אז אני רוצה לבוא ולהתחיל את הפודקאסט כמה שיותר מוקדם בשביל לבוא ולעשות אותו. אז אני רוצה להיות פרסט מוברס, אחד מהפרסט מוברס לפחות. הנה, אז, בדוגמה בספר פה זה מדבר בעצם על אנשים שבאו ונולדו בתקופות מסוימות. דוגמה, ביל גייטס נולד ב-1955, פול אלנד שנולד ב-1953, סטיב בולמר שנולד ב-1956. כל האנשים האלה בעצם היו אחראים על מיינקרוסופט. כולם באו ובסופו של יום התחילו את המהפכה הטכנולוגית של מה שקשור למחשבים וכו' ב-1975. אז בשביל לבוא ולהיות פרסט מובר צריכים לבוא ולהיות צעירים, אבל עם הרבה מאוד אמביציה. אז זה ברמת העקרון, זה מאוד חשוב לבוא ולעשות את זה. בין אם זה ביל ג'וי, שבא ונחשב לאגדת המחשבים, בא ונולד ב-1954. זה הכל קשור לפרסט מובר, זה דבר שני, אני פשוט אוהב לבוא ולדבר. אני אוהב אבוא ולהקשיב. אני חושב שהאומנות ההקשבה, בעידן הנוכחי, הוא לוקה וחסר בצורה מאוד מוגזמת. מה הכוונה שלי? במידה ואני אבוא ואסתכל על זה בצורה מאוד מובהרת, אדם, אנדיף לבוא ולדבר, קל לבוא ולשפוח, לשפוח, לשפוח את המשינה שלך בצורה מאוד ברורה. קל. קל לבוא ולהטיל פצ... פצצה בלי לבוא ולסעות בתוצאות. זה מאוד קל. זה מאוד יבש. זה מאוד גם קורה. אנחנו מתעסקים בזה בעידן הטכנולוגי. אין רצון להבין את השני. זה, אנחנו, זה למה אנחנו לא מתקדמים משום מקום. וזה למה אני חושב שהפתרון של הפודקאסטים, מה שאני מציע, בתור בן אדם שהוא עם ראש פתוח, בתור בן אדם שכן מחפש לבוא ולהילחם אחר האמת, בתור בן אדם צעיר שאין לו כל כך מה להפסיד, בתור בן אדם שבסופו של יום רוצה לבוא ולהגשים חלום. בין אם זה לבוא ולהיות הפודקאסט הכי טוב בארץ, ובין אם זה דבר שני, לרוב ולגדול, ביחד עם הצפים שלי, ולהיות אדם טוב יותר, לרוב ולקדם את הדבר הזה. אין לי באמת מה להפסיד. יש גם משהו שסטיב ג'ובס אמר, כללי לכל אחד מאיתנו אין מה להפסיד. צריך לבוא ולדמיין שכולנו באים לעולם הזה, לא בצורה מוחשית עירומים, אבל עירומים לסיטואציה. אנחנו מאוד בקיאים, אנחנו מאוד מונחים. מנחים אותנו כבר מהדרך לבוא ולהיות מי שאנחנו רוצים לבוא ולהיות, או מי שאנחנו חושבים לבוא ולרצות להיות. אז אין מקום לבוא ולחשוב שטעות זה רע. אנחנו חשופים גם ככה, מכל הכיוונים. אז פשוט לבוא ולהתאקלם לזה, זה דבר מאוד חשוב. בשיח פורה, בהבנה ברורה, ברצון משותף לבוא ולהשכיל, ולא ברצון לבוא ולהעלות כותרות. זה דבר חשוב לדעתי. חושב אני חושב שזה דבר... יכול להניע אותנו לבוא ולהיות אנשים טובים על הכדור הזה. אין לי דבר לבוא ולהוסיף. מקווה שבאתם ונהנתם. אני אה, רוצה לבוא ולהכיר אתכם גם יותר, אז בבקשה מכם, בין אם זה עוקב לשים, לייק לשים, תגובה יותר או אשמח. אני רוצה לבוא ולשמוע אתכם, להכיר אתכם. בבקשה תרשמו את השמות שלכם גם, כדי שאני שנדע ונשמח. אני ואתם, או אתן, לקחת את כל הקהילה הזאת יד ביד למען המטרה הנעלה, שהיא התקדמות ביולוגית, אנושית, פסיכולוגית, פילוסופית וכל הדברים הללו, מתקדמת יותר בצורה נכונה, בדרך הנכונה, ובדרך הטבעית שאדם אמור לבוא ולהתנהל בה. וזה לשון הדיבור, ההקשבה. ואני אסגור משפט אחרון שאומר שלא סתם, יש לנו פה אחד ושני אוזניים. תודה רבה לכם חברים, ושיהיה לכם נעים. ביי.